ההריסה של בית באופן כזה באמת תקדים בכליל, לא היה כזה דבר. עוד לא קרה כזה דבר של הריסה של בית שמשפחה גרה בו עם ילדים. אני ענבל, גרה בכליל כבר מעל 12 שנה. בעקבות גירושים ומשבר מאוד גדול משפחתי, הבנתי שאני צריכה לקנות בית ולהשריש שורשים, ובמאמצים מאוד מאוד גדולים הצלחתי לקנות קרקע בכליל ולבנות בבית. הבית שלי בכליל נמצא בתוך שכונה בלב היישוב, הוא בנוי על קרקע חקלאית, שעתידה יום אחד לקבל שינוי ייעוד קרקע. זה לא הבית הכי גדול, זה לא הבית האחרון שנבנה. נבנו בתים אחריי, נבנו בתים לפניי, ניתנו צווי הריסה לפניי, ניתנו צווי הריסה לאחריי. אני פשוט נפלתי שעיר לעזאזל של צירוף מקרים מצער מול מערכת גדולה שהצליחה לממש את הצו הזה. כל החסכונות שלי היו מושקעים בבית הזה, צריכה למצוא בית, אני צריכה להבין איפה אנחנו גרים, לשקם את עצמנו, גם נפשית, גם כלכלית. זה רגע בחיים שעוד לא חוויתי, שאני פשוט מבינה שלבד אני לא יכולה.